חששתי שיהיה יותר שמח שהגענו לפה. אורה, זה הפרצוף השמח שלי. כל מה שחלבת עליו קורה, מה? להפריח את השממה, להקים יישוב, מה חסר לך? האמת ש... יש שמועות מאתמול בלילה שהבריטים מסתובבים בכל הנגב, מחפשים משהו. אני גם שמעתי על הבריטים. מרבין בשיחה? מה? לא. סתם, הצעתי לו איזה רעיון, אבל הוא לא קיבל אותו. מי מסמר? וזהו? כן. הוא יותר קטן. הרעיון שלי על סטולר לא התקבל וזה עבר בשתיקה? תתפלא, אני לא מתווכחת על כל דבר. לא נשמע כמוך. טוב, שתוק. זה מתחיל להזכיר אותך. יציב. בטוחה? לכמה זמן המים אמורים להספיק? כמה ימים. צריך לחשוב על איזה מקור הספקה קבוע, שלא יגמרו לכם המים בטעות. לנו, שלא יגמרו לנו. חושבת שהמים יגמרו לפני או אחרי שתעברי לאצל? רבין סיפר לך? אז למה... ציפיתי שזה יבוא ממך. זאת אומרת שציפיתי לי יותר מדי. אני לא הייתי מסוגלת לספר לך, לא ידעתי איך. יאה, לך את הורסת שוב, אחרי כל מה שבנינו יחד. זה שאני עברת לעצל לא אומר ששום דבר צריך להשתנות בינינו, חיליק. הבנתי. חיליק. נו, חיליק, תראה. אני רוצה לבדוק שזה יציב. זה יציב, אני אומרת לך. נמאסנו יותר מדי. צריך לקרוא לאהרון. מגדל לא יכול לעשות את כל המשקל הזה. הבריטים, הם עוד הרגע כאן. תראו אותו!